שלום לכולם, נאמר דבר תורה קצר על פרשת תרומה. ולפני זה נעשה הקדמה קצרה. הרב צבי יהודה היה נוהג לחלק את פרשיות השבוע לזוגות. הוא אומר שלכל פרשה בתורה יש בת זוג. נתחיל מספר שמות. בספר שמות אנחנו מתחילים בשמות וירא, שזה בעצם יציאת עם ישראל, ההכנה ליציאת עם ישראל ממצרים. לאחר שמות וירא יש לנו בשלח יתרו, בו בשלח. בפרשות בו בשלח, עם ישראל בעצם יוצא ממצרים. לאחר פרשת בשלח אנחנו נפגשים עם פרשת יתרו משפטים, שזה הזוג של מתן תורה כפי שראינו שבת שעברה. ולאחר יתרו משפטים יש תרומת תצווה, שזה פרשתנו תרומה, ששם זה כבר שכינה שורה בעם ישראל לאחר מתן תורה. מחדש לנו הרבש בספרו ברכת שלום, הרבש היה בנו של בעל הסולם, מחדש לנו שחוץ מהמקדש הכללי שעם ישראל צריך לעשות, שזה בעזרת השם שיבנה בירושלים, יש גם את הבית מקדש האישי. הבית מקדש, הוא קורא זה הנקודה שבלב. כל אדם צריך בעצם להגיע למדרגה שיש בתוכו מקדש, מין מקדש. ומה שמיוחד במקדש הזה, שהמקדש הזה משפיע גם לבית המקדש הכללי. ככל שנעשים יותר קדושים, ככל שנעשה יותר חסדים, שנהיה יותר עובדי השם, כך גם יבנה בעזרת השם בית המקדש הכלי, ונבנה לבנים בבית המקדש בעזרת השם. אני אשתף אתכם בהרגשה שעוברת עליי, ובדרך כלל מתחילה דווקא בפרשה הזאת. היא נמשכת גם בספר ויקרא שמכונה תורת כהנים. כל עניין הקדושה והטהרה, הטומאה, שלפחות אצלי, אני מאמין שאולי אצל עוד חלק מהאנשים, מרגיש קצת רחוק, קצת לא שייך. מה עכשיו טומאה, טהרה, מנורה, שולחן, פרוכת, כאילו מרגיש קצת בדיוני, קצת לא שייך. אבל באמת בעומק אנחנו שיא השייכים. לשם אנחנו שייכים, באמת לקדושה, לטהרה, לשאיפות הגדולות. אבל כל ההרגשה הזאת נובעת מחיסרון, חיסרון בקדושה. חיסרון בבית המקדש שלנו, במילים אחרות כמו שהרבה שאומר, חיסרון במקדש שבלב. חשבתי על משל שאולי יכול לסבר את הדברים. משל לאדם שמנפח בלון, ובאמת אותו אדם משפיע חסד בבלון ונושף בו מכל הנשמה ומגדיל אותו, והבלון מתנפח, מתנפח, מתנפח. אבל מרוב החסד, החסד זה יכול להיות הדבר הכי הרסני שיש לפעמים. הבלון מתפוצץ, הבלון נקרע. זה ממש שונה מהנהגת השם יתברך. הנהגתו של הקדוש ברוך הוא זה בדיוק ההפך. אנחנו אומרים שלוש פעמים ביום שהקדוש ברוך הוא גומל חסדים טובים לעמו ישראל. ונשאלת השאלה שהרב ג'יאמי שואל, השאלה הכי מתבקשת שיש. מה זה גומל חסדים? הרי יש חסד שהוא לא טוב. כל חסד הוא טוב. אלא גומל חסדים טובים, זה גומל חסדים שמתאימים לנו בצורה מדויקת ביותר. חסדים שהם בדיוק, כדי שנוכל לקבל אותם בצורה מקסימלית ביותר. ונחזור למשל הבלון, ששם, כאשר האדם גומל חסד וחסד וחסד, זה טוב, חסד זה טוב, אבל יש גבול. הרי הבלון הוא כלי, וכאשר אנחנו מותחים יותר מדי את הכלי, אז הכלי נקרע. ונחזור עכשיו למה שאמרנו בהתחלה, לבית מקדש הפנימי שלנו. ככל שנקדש את עצמנו יותר, ככל שנהיה יותר קדושים, כך נהיה יותר כלי קיבול השפע האלוקי. ונשפיע יותר על המציאות. ולסיכום, לשאלת השאלות, לדבר שאליו התכנסנו היום, לדבר שהוא שיא השיא מבחינתי. וזה, איך נהיים קדושים? איך בעצם נהיים אישיות שיש בה בית מקדש פנימי, שיש לי בית מקדש שאשכרה משליך על בית המקדש הכללי של עם ישראל. איך מגיעים לזה? אז אומר לנו הרבש, נשתמש קצת בשפה המתוקה שלו, הוא כותב לנו את המילים השתוות הצורה. צריך להבין מה זה השתוות הצורה, והשתדלתי לחשוב מה זה השתוות הצורה, ולדעתי השתוות הצורה הכוונה דבקות בהשם. אבל הרי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אי אפשר להתאבק בו, הקדוש ברוך הוא שוכלה. מישהו שפעם רק ניסה לגעת באש, הוא באותו רגע קיבל קביעה. זה לא דבר שאפשר להתאבק בו, איך אפשר להתאבק באש? אז הכוונה פה באמת שזה לא להתאבק בהשם, אלא להתאבק במידותיו. מה הוא רחום, אף הוא רחום. מה הוא חנון, אף הוא חנון. אז בעזרת השם שנזכה להתאבק במידות השם, ולהשפיע שפע גדול על המציאות, ולבנות את בית המקדש הפנימי שלנו באמת ובעבודה שלמה. שיהיה שבת שלום וכל טוב.